זו הבחינה. שבוע טוב, חודש טוב ורע. זכות הרבה סטרית חודש, והרי קשה לזמן כל הצדיקים וחלקים. צדיקים מתאים, ופעד הבן הקדוש, רבי נחמן מפלגת אוכלת ישראל. וזו בחינת קיימת חצות. שצריך לשבור תוקף השינה, שינה באמונה, על ידי נקודות טובות הנ"ל. מבחינת אורי כבודי, אורי, אורי, אורי רותי, הנווה וכינור. נבל, וזה מבחינת כינור, כינור, כינור. זו הבחינת קיימת חצות שצריך לשבור תוקף השינה על ידי נקודות טובות שאתה מוצא בחבר שלך. חבר עזה ורח, הערבות ברזל. אני יודע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, כי אנשים הולכים כאבל, אבל אני קורא את מה שלמה המלך, בחרבי יוכל, שאני מנגן על ידי רוח צפון, צפון זה הצדיקים, מסכת ברכות דף ג', מבחינת רוח. ברגע שהקדוש ברוך הוא מקיים, והלכתם ושמרתם וחוקותיי ומצוותיי אשר שמתי עליכם, במצרים יש צרות, הקדוש ברוך הוא הובטח לי כוחות של מעכה ונתיך העולם ומלואו. מבחינת רוח, ברגע שבן אדם מחלל שבת, יסלח לו. אבל פגימת הברית, זה הדור הזה. רבנו נחמן אמר אין יושל בעולם. מבחינת רוח טובה, נקודה טובה בחבר שלך, אל תשפוט אף אחד עד שלא תגיע למקומו, כי אתה יודע מה עובר עליו. הצפון ותמיד, אפילו בתחילת השנה, אפילו במדרגה פחותה, מבחינת מה רב טובך, רב ראשי תיבות, רק בורא עולם, או רב, או ערב רב, טובך. למה טובך? תגיד טובך, עם חף סופית. טובך, ראשי תיבות, טוב בחבר שלך. יש נקודה, אין צדיק שלא עשה טוב ולא חטא. אין צדיק, יהודי, הקדוש ברוך הוא לא מפקיר שהוא יהודי, והקדוש ברוך הוא ינקום בכל הגויים. אשר צפנתי, צדיק, פרנסה, נחמן, תורה, תהילים. צדיק פה נתן לנו תורתו, תהילים ל"א, פרק כ', ואלה הנקודות מנשבים מכינור של דוד המלך עליו השלום, כי על ידי זה נעשים ניגונים. כאן נלמד אחי, לא משנה מה אתה עובר, יש עניין שמתהפך לטובה. כך רבנו אמר להיות רק בשמחה, בשמחה לא תדעו במחשבה, סוף המחשבה תחילה. ועל כן היה מנגד מעליו על ידי זה כנען ועל ידי זה. እኛ በእግዚአብሔር ዳርታ የቆሰለው እግዚአብሔር ጤና ይስጠው፣ ያደረው ይደራ። הקדוש ברוך הוא እግዚአብሔር አምላክ ሁሉ አምላክ ስጋ የፈተነ እግዚአብሔር የኛ አባቶች አብርሃም፣ ይስሐቅ፣ ያዕቆብ በማታ ነው የወጡ ወደ እስራኤል ሀገር የገቡ። שצריכים እኛ ፍለገን እግዚአብሔር ፍለገን አላውቅም፣ רק እግዚአብሔር የመተኛው ሰው የዚህ ዘመን መስበር ያስፈልጋል። ለዚህ ያለ የመጣነ ሎ መጠጣት፣ መብላት፣ መተኛት፣ መጥፋት ሎ እግዚአብሔር በእኛ በዚህ ፈተና ያመጣለን። የእግዚአብሔር ትእዛዞች መጠበቅ ያስፈልጋል። ሻባቱን ማክበር ያስፈልጋል። ሻባት ወሪቱ አንድ ነው። על ידי נקודות אפילו ባለቤትህ ያሰራህ አናዶህ
እግዚአብሔር ፈተና የሙሉ ፈተና ንምሰጥ አብርሃም 10 ፈተናዎች ነው የሰጠው። እንደዚህ አብርሃም የእግዚአብሔር ሰው እሱ ነው ደስተኛ ነጋዴዎች ሚያመጣ ሚያበላ በዚ ምክንያት የፈተና ምስሊ ቀበሮ የድወይት መሰንቁ ሲመታ በንፋሱ ጸፎና አቶ በብርኮሽ የቃሎሬት የኛ ቅላጦች ሰዎች ቅዱሶች በተክሊት አሸና ይሄ ዛሬ ብተኛው ሰው ሚተኛ እግዚአብሔር ቄሱ ይቀስቅሰው። አፊሉ መድረጋ ብኮታ አፊሉ የዳዓ ሰው የምትፈልግ ስቃይ ያልፋለህ። ጥሩ ነው። ሃይማኖት ነው የሰጠህ። በዚህ ፈተና ብትቆም እግዚአብሔር ጥልቅ ያደርግሃል። ከረደዘ ነፍሲ ንጉኒ ወደዚህ ዘፋንያ ነው የሚያደርጉ ተላይ እግዚአብሔር መቅረብ የዛሬ ዘመኔ ሰይጣኑ ወይ ያስሳል ሰዎች ባልኬን አያም ነጊር ሚያላፍ አለዘዘ ካናል ቦዜ ምኖ እግዚአብሔር ምን ያስተምረን ረቤኑ הקדוש ולדזה ወደዚህ מקסקסו בתኘቱ አግላው በጠዋት በማልዳ בתוקף השנה בዚህ זמני ዓመት ይሄ ነው ፈተኑ יציאת מצרים במצרים ወጡ שנאמר בפרשה ערפה אורית ወሩ ለኛ כתוב בשמות የሰሞች ערפה אורית 12 ክፍል כי פרשת ለምሳሌ ወሩ ראש חודש ጨረቃ ዘረባባ አይኑ קדוש ቅዱስ ወሩን ቅዱሶት እቺ ትእዛዝ የመጀመሪያ እግዚአብሔር የተጻፉ ነገር ወደ እስራኤል ሲወጡ עיקר הגאולה ምን ምክንያቱ הגאולה של מצרים על ידי ምክንያት בבחינת ויעבור עליך ምነው יעבור עליך ያልፋል በኋላך ויראך יראה לך ያሳይሃል מתבוססת בדמייך מתבוססת የያእኑ ደሙ ተደፋ አይኑ እስራኤል ነበሩ ቆሻሾች ነበሩ አዩ በብחינת 39 ባህሮች እርኩሶች ከያድዋ ናቋለን በእግዚአብሔር ተስፋ ሰጠ ለእስራኤል አገሮች ያሳዘኑ አግኝቶ ጥሩ ነገር አግኝቶ በልጆቹ አፊሉ በታች በቆሻሻው በስቃይ በጨለማው እግዚአብሔር መብራቱን ጨለማ ጥሩ ትንሽ መብራት ብዙ ጨለማ ያጠፋል። እግዚአብሔር הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לאמא שלי מרים בת-תפלש שיהיה לה אמא אני אוהב אותך አይዞሽ እግዚአብሔር ይጠብቅሽ የልጅሽ ያሳይሽ ጨለማውን መብራት ያብራልሽ የኔ ልጆች እግዚአብሔር ጠብቀልኝ ምሽቴ ጤና የልጅ ጤና የኔ ልብ ስጠይ ወደ እግዚአብሔር መቅረብ הקדוש ברוך הוא תן לנו נשמת גትነት በላለፍ አባ שלי ሽሞር አላይ እግዚአብሔር ጠብቀነን
דנדר. בת 10 خلها للجل الجل بني نفكهي يا إسرائيل ملخي אומרת סעודה חצות הלילה אחר שבניין פרשת החודש אחרי תרגמו וריטון עניין המקינתו ወሩን የቆጠረው ይሄዳል ቅላት መመለስ ምክንያቱ ምጽራይ ወጣነን ምጽራይ ስቃይ ነው ያለፉ አብርሃም ይስሐቅ ያዕቆብ שנאמר እንደዚህ ነው ያለ በፓራሻት ኪዱሽ አሁደሽ ወሩን እንደዚህ ነው የቀደሰው ቀደም በመጀመሪያ לבאר עניין חצות הלילה ጠዋት ሌሊት ומתוך በዚህ በውስጡ כך ממשיך እንደዚህ ይሄዳል לבאר עניין יציאת מצרים מקנתו שהיה בחצות הלילה אברהם יצחק ויעקב במצרים ישראל הגרוש בישראל ויצאו מעתה ב4 לפנות בוקר זה בחינת קיימת חיצות זה ቆመ ዘዞ ፈጸመ እኛ ንፈልጎሽ ልሽቦር ይሄን ሰብራለው ጊዜው እትገብሩት ሰይጣኑን ማጠቃ ይቺን ዓመት በዚህ ዘመን ሸይራግ ምትገበረት ቢወተ እጽራራ ሰይጣኑ መጥፎ ነው እንደ ሰዓት ይሰቀላል ቢወተር አይኑ እኛ ማታን ያወጣነን ሌሊት ጉልበት ይህን መስበር የተሸና የሰው የሚተኛው እሱ አለደ አለጂ አጥሩ ጥሩ ቆም ነገር ማየት በጎደኛህ ይህ አስተማሪው ለዛሬ ፈተናው እንደዚህ ነው ዶይት ንጉስ ነፍስ ማር እንደዚህ ነው ያለ በቴሊም وركبوا لي ورانا بالكينو قبروا يعير شاخر حتى صريح لو ريت الشاخر بلو الشاخر صخر غير تخار شخرور اخورين شو مورير اسمه مشينا ليدي الشاخر مشان داي كان يمشاخر روح الصفون روح طوبة من الشبك ينور شو دافيد من الجيل كيزيكا معالات الطوبة يتسمي التوختو كيف عرب سيطرة أخرى سيطرة أخرى نبس سيطان كان يلمد تزي نتمارن ولدي زي دايكا دافكا اندزي زفانوش لزقابر نمي ميهونو كما هو بسفريم شيطرون أو من أخوشيخ דעיקה כידוע נקלן כי בחצות את השכינה כביכול בתהי בהירות ידוע גבר ወጣ ፈተና እንሰጥህ በጨለማው በስቃይ ሐመኞት በጨለማው ድኞት ሰይጣን ነው የሚያሰሳህ ويتقبوا عشان بزدف كتار كل احد من شنو غير تشيب مش يتقابر سو بلبو يتقابر يتقابوا قادوا مولي توري ماشي هنا عاز لزوب خينات متورلي بتوكي ماشي هنا بس يتراخر على دي ترون قودا ترون قريسو يعرقو بتشا وعاذو بخينات يتسال متراي بزي فاسكا شيخ مال بدي لك عشان بارك قابه خدود بارك
ודבר בני ישראל, בני ישראל לג'ושי ישראל, ונגפו את המצרים, ונגפו בשטעו את מצרים. וזה בחינת שהשם יתברך ברחמה בתספו וסגבר אמרה כולו כולו לקט אסף והציל סגבר נוי ינסח את הנקודות הטובות תורו לג'וש נו ירגע. זה שהם בחינת ישראל. ישראל זה יצחק, שרה, רבקה, אברהם, לאה. יש רק אמונה לבורא עולם, ראשי תיבות. מחמת שצד צפון צד של מידת הדין, דניינו, סקיינו, וגרע שם דווקא מידת הדין נמשך הרוח צפון, שהיא רוח הטובה, המנשה בכינור של דוד נגוס זפר, כי זה עיקר מעלת הטוב, כי אשר אותו פרונו מיוטעה מתוך תוקף הרעה, מג'ינון נגר, והשטנו בחלה, ועל ידי זה דווקא שאתה מתברר מתוך הרע נעשים ניגונים, וכמובן בספרנו שיתרון האור מן החושך. דייקה, הקדוש ברוך הוא זכה אותי להגיע לעומר עוד השנה. ותועלת שיהיה רק גאולה של יום רחמים, שנדע ימים טובים, בשורות טובות. זכות כל הצדיקים שיכולים לבוא תתגם אותי מופעד רבנו הקדוש, ובשר לגב, שיעשו לנו טובה. כי ידוע. עכשיו. סיכום הצעות המסיעות העולות מדברי ההלכה בעניין הסתכלות על נקודות טובות שבכל אחד. על פי סדר עבודת היום, כפי שהתבהר כל העניין במקומו. סדר עבודת השכמת בוקר, להשכים לפנות בוקר, בסעיף ראשון בשולחן ערוך, מבואר שצריך להתגבר כארי להשכים בבעוד לילה. קודם אור היום. מבואר מזה שצריך האדם להשכים לעבודת הבורא דייקה, דווקא בזמן החושך, כדי שהוא בעצמו יקדים ועורר את אור היום, ולא יצפה לאור היום שיבוא מעצמו. אין סתם מקרה, הכל עילת הסיבות. ולא יצפה אחי, כל מה שאתה עובד זה הכל לטובה. תזכור אחי, בורא עולם לא מפקיר שום יהודי, אתה כמו ספר תורה, ואם יש לך חבר אז זה עבירה, תתרחק מזה, אבל אל תשפוט אותה לפני שאתה מוכיח את עצמך. אל תהיה מאן דאמר, כי הדור הזה הוא דור המבול, כי מבול מלשון עולם מבולבל. זה היצר הרע, זה כמו פרעה ועשיו. יקדים ועורר את אור היום ולא יצפה לאור היום שיבוא מעצמו. כמו כן בזמני חשיכות. שלמה וליטו צעלף שעובר על האדם. בזו נגנו מן אלף. אין לצפות להתחזקות הנפש שיבוא מעצמו. לא, אין מקרה. אין לצפות. אל תצפה להתחזקות. תנקר הנפש. סונתך שיבוא בתשעון ממתה. אין דבר כזה. אלא יתעורר את הנסע, להתגבר מסרת, דווקא אז בזמן הקושי, דווקא בסקי סגבה, תלענו מצקד. להתגבר ינס אחד. בעניין יקבל הכוח לזה, ואיפה גולבת יקבל על ידי שיפלג את הטורו, בסטורו סעי, ועל ידי זה יעורר עצמו להיכנס לעבודות השם, וההצעה מקינתו לזה שהתקשה לאברהם אבינו, התגבר דוגלה לאברהם אבינו. אברהם הניע בת, נסמר שכולו טוב, אברהם טורו הבת נו, לקח היה רואה וסומעי, בלו סוש טורו נו מעי, בנד שבכל אחד. ועל ידי שיזכור, ועל ידי תזונהל, תסו, ויצייר עצמו ברסך קלם צף. איך אברהם אבינו היה מקבל אותו, לזינו אברהם מקבלו.
וסוס יכול להתגבר, כן? וזו נגס ילפה לפתנאון. כארי לפני አንበሳውን לפני בוער היום መብራቱ በቀኑ የሚመጣ መጠንከር ለእግዚአብሔር ስራ העולם הזה זה הבל הבלים. יש לך תורה, יש לך חוכמה אבל אין לך תורה. הקדוש ברוך הוא שונא לשלושה אנשים: העשיר דעתו לא סובלת ממנו, הגאוותן כל אוהביו הורסים אותו, השקרן מנתק את הקשת, הסגבר יקורתה את העתה. קיימת חצות, הלכה ב' בכל לילה השינה יורדת לעולמות התחתונים, תתש, תורדלש, בעצמו תתש, לברר בירורים של טוב מתוך הרע, ולכן יש לקום בחצות הלילה לעסוק בתורה ותפילת עולת ולהרבות בטוב, בתורו נגר מבזז זה, שעל ידי זה מתקנים, תקקד, הסגבר שכנה, וכמו כן מובן שגם במשך היום ביכולת יש להתעורר, לחשוב ጥሩ ነገር ማሰብ ያስፈልጋል שבו በአንተ ጥሩ ነገር ፈልግ እግዚአብሔር ጾም ነው የሚል እግዚአብሔር አንድ ሰው ኢትዮጵያ ሄዶ በጤናው ሄዶ ዞሮ ወደ ቤቱ ሲመለስ ነገር ሲወርድ ምን አግኝተህ ነው በለቤቶቹ ደጃቡን ከፍታ ዙረ የራስታን የሚመጣ አዳም לא יודע שהקדוש ברוך הוא שומר אותו בדברים הכי קשים, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. እግዚአብሔር በጨለማ በስቃይ ስታልፍ ነው ያለ። אבל በሙሉ ሀገር በሙሉ ዓለም እግዚአብሔር ይዞራል። ዓለሙን ያድስተዋል። ይመጣ ማሚ ሻል ከልከታ አሜን ሸርተከ አማኞ ተስፋ ያስፈልጋል። የዛሬ ዶሮሽ የዛሬ ልጆች በኔ ዝናኔ አባትና ተናከበር ድመህዶ ዘማላ ወራደሉ የዛሬ ወጣቶች ዋይ ቴሌፎን ይመጣሉ። አባቱ ይሰድበዋል፣ ክብር የለም። የኛ ሐማኞት የኛ አባቶች የቄሶቹ አባቶች ሐማኞትን አጠፋንን። እግዚአብሔር ይቅርብኝ يتخذك יש מתחזק על ידי כך ועל ידי שמתחזק במחשבות על הטוב שלו, על ידי זה השינה מתקנת. למשל זה הבגדים, יכולת שלנו להרגיש את הנשמה בעולם הזה, כי רק לפי מלבושי המצוות, כי כל מצווה נותן לאדם הרגש בנשמה שחלק אלוקי ממעל, וכן הנחת רוח שעולה למעלה מהנשמה היא כפי מלבושי המצוות שהאדם מלביש אותה באותו יום. ועל כן בכל בוקר מברכים מלביש הרומים, כי בכל יום מקבל את הנשמה כליבוש חדש על ידי נקודות תו הטובות, וזה עבודת הבוקר להלביש הנשמה על ידי שמכירים בטוב שלה, וכך אפשר להרגיש את הפנימיות אור הנשמה, להקדים ימין ושמאל. לכן יש להלביש תחילה הבגדים צד ימין, כי זה חסד, לרמות שהדרך על להלביש הנשמה כראוי הוא רק על ידי שמסתכל בעיניים של ימין, דהיינו בעיניים של חסד על הנשמה. השמיני את קולך בכל של חלישות הדעת. יש לזכור שהשם יתברך מתביא לנקודה טובה המוסתרת בתוך הרק. מתחנן אליו שישמע קולו וזמר ולהווה יתבלבל מכל הרע סובב אותו, בעיקר בלילה בעת חצות. דוד המלך אמר באמונתך בלילות, להגיד בבוקר חסדך ומתחבר. למה לא ביום ובלילה? כי בלילה יש דינים, יצר הרע, חיים קשים, שם הקדוש ברוך הוא מורים אותך מהפאות בעת חצות.
השם יתברך והמלאכים ונשמות הצדיקים מתאהבים לשמוע כל התורה שעולה בשעה זו. על ידי זה אלו ששברו את שנתם, והיינו שהשם יתברך מתאווה לשמוע כל זמר ושירה שעולה מנקודה טובה, המלאכת מוקפת בתוך הרבה רע. ניגון החצות מתוך החושך, כי נורו של דוד היה מנגן בחצות, מחמת הרוח הצפונית שהייתה מנשבת בו, אף שלכאורה הרוח הצפונית היא רוח רע. נפס נפס, בכל זאת דווקא זף, משם מתעורר הניגון בחצות הלילה. דווקא בחצות בזמן שהשכינה זה תכלית המיעוט, אז בולט ומהיר הטוב, ונעשה מזה ניגון כמו כוכבוש, המהירים עברתו יעברנו, ולילותנו מברו. הניגון שיש בתורה, יזפנו אורית, יעלו, וריתו קדושוש, אישה, זפן מסנקו ונזגבל מקרב. ולכן יש לעסוק בחצות הלילה בתורה, בלילותו מעתה באורית, בתשה, בסרת. כאחר שבירר הטוב מן הרע על ידי שקם משנתו, כעת מתעורר הניגון, כי הניגון נעשה על ידי שנתברר הטוב מתוך הרע. וכן דוד המלך, דוד נוגוס, התעורר בחצות הלילה בכינור שהיו בו 5 נימי כנגד 5 תורה, ורקים לצרפי עמוס. כי הנקודות טובות שהכל ניגון של תורה היו מהירות אותו בעת הקטנות, ושם כך יצא ממנו משיח, שכל ענייננו תקן שם ישראל על ידי שחפש בהם נקודות טובות. נקודה חצות. דוד ידע לכוון נקודות חצות, לעומת משה שלא כיוון לנקודת החצות. איך משה רבנו נדדן עיוקם יתגבר זפר, ודוד נגוס אבו בכר. לאחר שמתגלה התורה ומתגלה דרכי הצדיקים, שגילו פנימיון הניגון שבתורה, אז אפשר לכוון לשעת חצות, היינו לדעת חלק תוקף הנפילה למצוא שם נקודה של קרבה וכו'. הקדוש ברוך הוא תן לנו ברכה והלכה בתפילין. השנה הקדושה בגלות היא ענייה ודלה, קלה, ואין דרך להשיגה ולהיות יפייה רק על ידי שמחזירים לה את הליבושים שהם הציצית והתפילין. כמובן בזוהר הקדוש שיהיה עיקר מלבושי שכינה, כי על ידי הנחת תפילין מאיר אור השכינה, וכל זה נעשה רק על ידי הטוב של ישראל, שידוע אור התפילין נבנה במשך הלילה על ידי בירורי הטוב שהשכינה מבררת באמצע הלילה, וככל שמתחזקים להאמין בנקודות טובות, כך זוכים להרגיש יותר את אור השמה בעת התכופות בציצית והנחת תפילין, כי הם לבושי שכינה שבלב טוב. הקדוש ברוך הוא שלח לי שפע, ברכה והצלחה, רפואה שלמה למשה בן מרים. הקדוש ברוך הוא זכה אותי לקרב את הרחוקים, את הקרובים. הקדוש ברוך הוא שלח לי שלום בית, שלח לי רפואה שלמה לילדים שלי, ליאל בת רותי, רואה בנות ושיהיה תלמיד חכם, להתגדות המכפלות ומצוות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לאשתי לחזור בתשובה שלמה בצניעות, שישלח לה רפואה שלמה ובריאות, תזכה הקדוש ברוך הוא כך נשמע אמונה, תפתח את הלבבות, תן לי לשמח את אשתי, לכבד את אשתך את גופך. הקדוש ברוך הוא שיהיה לך חשק להביא לי ילדים בעולם הזה, שיהיו תלמידי חכמים,